שלום שלום וערב טוב, וישרון. היי אורי. אז אנחנו היום ערב ערב. היום אנחנו ערב ערב. טוב, יום של נתונים פחות או יותר מעודדים, נכון, בעניין הקורונה. כן, אנחנו גם רוצים לתהות על זה. כן, נדבר על זה לא מעט במהלך התוכנית, אבל תרשי לי, כן, מילה אחת על אלוף מיתולוגי שהלך היום לעולמו, שלמה גזית. האלוף שלמה גזית שהיה ראש אמן 74-79, ראש אמן שאחרי מלחמת יום כיפור, לתקן את הדבר הנורא שקרה שם. וגם היה שותף בשיחות עם מצרים של 1977. גם שיחות עם הפלסטינים אחר כך, נכון, עם המפת בשלב יותר מאוחר. הלך לעולמו בין 94 במותו. כן. טוב, עכשיו אנחנו רוצים לעבור לתדרוך שקיים כן, ברגעים כן, אלה כן, של כן. משרד הבריאות. שרון אלראי פרייס מדברת עכשיו, בואו נשמע את הדברים שהיא אומרת, הנה. היא עוד מעט תדבר, אני מניח, עוד מעט תוכל לשמוע. חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, סיים לומר את דבריו. בוא נעבור לקטי דור ואחרי זה נחזור לדיון הזה. שלום, קטי בתל אביב. שלום, כן. אני חושבת שעכשיו זה הגיע שלב השאלות. פרופסור חזי לוי כבר דיבר, ונדמה לי שגם שרון... שני דיברו, אוקיי, בסדר. אלרועי, דוקטור שרון אלרועי, ונדמה לי שעכשיו עוברים לשלב השאלות. מה שהם אמרו, זה לפחות בתחילת דבריהם, ממה שהצלחנו לשמוע, דיברו על כך שבאמת רואים איזושהי ירידה מסוימת, ויש תגובה לסגר שהתחיל לפני יום כיפורים. רואים שחלק מהערים האדומות כבר פחות אדומות, ורואים שבאמת יש איזושהי ירידה באחוז החולים החיוביים. בבתי החולים עדיין יש עומס גדול מאוד, והחשש הוא, מה שהביא לסגר הזה, זה שבבתי החולים לא יוכלו לטפל בכל כך הרבה חולים, אבל עדיין אין ירידה בבתי החולים, עדיין בבתי החולים רואים עומס מאוד מאוד גדול, ולכן הם סוברים, במשרד הבריאות חושבים שצריך להמשיך לפחות עד שבוע הבא את הסגר הזה, ולא לפתוח אותו כל כך מהר, כמו שנפתח הסגר לאחר הגל הראשון. זאת אומרת, הם שותפים כאן לעמדה של ראש הממשלה, נכון? להמשיך את הסגר, לא למהר לפתוח. הם לא חושבים שצריך למהר לפתוח, אפשר יהיה לעשות הקלות רק במידה ובאמת יראו איזשהו שיפור מאוד דרמטי במדד ה-R, שהוא פחות מ-0.8, כמה אנשים מדביק כל חולה, זה מדד ה-R, ואם תהיה באמת ירידה מאוד משמעותית באחוז החיוביים ל-5%, או אפילו פחות מזה. כרגע היום זה על 8.2. קטי, מה לגבי מספר הבדיקות, שאנחנו יודעים שכרגע הוא הרבה פחות גבוה, וגם כאלה שהם נמצאים באוכלוסיות שאנחנו יודעים שבהם התחלואה יותר גבוהה, ככל הנראה נבדקים פחות, יש לזה משמעות? כן, בהחלט יש לזה משמעות, אבל אחוז החולים החיוביים יש לו משמעות גדולה יותר. אכן יש ירידה במספר הבדיקות, אבל יש מקומות שבהם חושבים שיש ירידה במספר הבדיקות, כי יש ירידה במספר החולים. ושם אחוז החיוביים הוא יורד. יש מגזרים, כמו למשל המגזר החרדי, שיש שם ירידה מאוד גדולה במספר הבדיקות, והערכה היא שמיד אחרי חג סוכות תהיה שם עלייה במספר הבדיקות. עדיין אחוז החיוביים, אחוז החולים המאומתים במגזר החרדי הוא מאוד גבוה. הוא 22 או 23, נדמה לי, עומד ממש כרגע. ולכן ההנחה היא שהתחלואה שם היא יותר גבוהה ממה שנראית, ולכן ההנחה היא שמספר הבדיקות נמוך מדי, ולכן הוא כנראה יעלה אחרי החגים, כנראה אולי עסוקים, כן. אולי עסוקים עם החג, נכון. או משהו כזה, ולכן חושבים שבראשון שני תהיה שם נהירה יותר גדולה לבדיקות, יש ירידה של עשרות אחוזים במספר הבדיקות במגזר החרדי, וגם בכלל בארץ, אבל יכול להיות שבארץ זה באמת קשור לירידה, בשאר במגזר הכללי, יכול להיות שזה קשור לירידה כללית בתחלואה. כן. טוב, אז אנחנו, כמו שאמרנו, הסגר הרי נמשך בימי ראשון, שני, שלישי, רק אז מתכנס הקבינט, ייקח עוד זמן. כן, ביום שלישי הקבינט. כן, ביום שלישי החליטו אם בכלל לפתוח את הסגר ואיזה הקלות אפשר לעשות. אני מניחה שההקלות הראשונות יהיו בשוק העבודה הפרטי, ללא קבלת קהל. ובכל מקרה, הקלות מינוריות בהתחלה. קטי, תודה רבה, קטי דור. תודה. תודה. טוב, היום הייתה התבטאות של מנהל בית החולים מעייני הישועה, פרופ' מוטי רביד, התבטאות שבעקבותה הוא גם התפטר. בואו נשמע את הדברים שהוא אמר הבוקר לרן בנימיני. הנה. יהיה עוד גל תחלואה, זה אחד באמת האירועים הפרועים ביותר שהיו בהיסטוריה של מדינת ישראל, אני חושב שלא היה בעצם עד היום
קהל שלם שפורק עול בצורה כזאת והורג אנשים, מתוך, זה אפילו לא מתוך אמונה. אני לא מבין מה הקשר בין אמונה, בין יהדות, בין דת לבין מה שהם עושים. אין שום קשר. יש פה איזושהי התרסה של אני ואפסי עוד, התחנכו לקבל הכל ולא לתת כלום במשך שנים. כן, עקיבא וייס, שלום שלום, מה שלומך? שלום, מועדים לשמחה. טוב, אז אתה שומע את הדברים, בוא תביא לנו תגובות שנכון לעכשיו לדברים של מוטי רביד, הפרופסור. דבר ראשון, צריך לשים את זה על השולחן. אנחנו, המגזר החרדי כבר נמצא כבר כמה שבועות בכותרות סביב נושא הקורונה, ואמירות כאלה לא שמענו עד עכשיו משום גורם. אמירות, אני לא מדבר על האמירות, אני מדבר מגבי המחלה, אבל גם כל האמירה הזאת שאנחנו מסתכלים, רואים את הסוף שהוא בעצם אומר, מגזר שהתרגל לקבל ולא לתת כלום במשך שנים, וקצת אולי משתיר גם על הדברים שנאמרו קודם, שבאים, שאין להם בעיה להרוג, וכל הדברים האלה, אני חושב שזה דברים חמורים מאוד שנאמרו שם. ועכשיו בואו נדבר על התגובות, שבעצם אנחנו רואים מהם תגובות חלק גדול מחברי הכנסת החרדים שממש תוקפים את פרופסור רביד, ונותן דוגמה של סגן השר מקלב שאומר, אדם הרווי שנאה וצביעות במשך שנים מתפרנס מהציבור אותו, הוא כל כך סולד, נמצא במקום שהקימו הציבור החרדי כדי לתת, מוכן להריד את הבארות שממנה הוא שתה. זה אחד התגובות שאנחנו שומעים היום במגזר החרדי. וגם ההתפטרות, המכתב ההתפטרות שהפרופסור רביד מגיש לבית החולים, אני מבין שזה מגיע מעקבות לחץ כבד מאוד במגזר החרדי, וגם מדובר על הפגנות בתוך בני ברק שמול בית החולים, כדי לקרוא לו להתפטר, וזה לא אמירה הראשונה שלו נגד המגזר החרדי. אלו גם עוד אמירות במקומות אחרים, וגם, אני זוכר בגל הראשון ראינו גם איזו אמירה, אבל אמירה כזאת, גם הנהלת בית החולים הבינו שהוא לא יכול להמשיך. נזכיר מעייני ישועה, בתוך העיר בני ברק. כן, בתוך בני ברק. לא הייתה איזושהי תגובה בעדו, נכון? אז חשוב גם לשים את זה, בהודעה שיצאה מבית החולים על ההתפטרות שהוא הגיש, אז הם אומרים, הנהלת בית החולים, מעיני ישוע אומרים שהדברים הם פוגנים, שלא יאמרו כנגד הציבור החרדי ורבניה בכלל, דברים חמורים מאוד, אבל הם גם מציינים את התרומה שלו לבית החולים במשך שנים, שהוא עמד בראש הצוות הרפואי של מעיני ישוע, והדברים האלה, שוב, הפרופסור מתפטר, בצל העשרה, כנראה שלא נשאר ברירה גם לבית חולים שפונה בעיקר למגזר החרדי. תודה רבה. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוב אייכלר. שלום לך, מרדיו כאן מורשת. שלום, ערב טוב לך, שרון ואורי. שלום, שלום. טוב, הרבה מאוד כעס אני מניחה, וגם מין תחושה שלא מפסיקים לתקוף את המגזר החרדי, נכון? כעס בעיקר על הפוליטיקלי קורקט שנעלם פתאום, כי יש הרבה אמיתות שאפשר לומר על הרבה מאוד מגזרים ומיעוטים בישראל. 60 שנה, יש הרבה מאוד כשלים בכל חברה, בכל חברה בישראל כאן, ואנחנו ברוך השם מלאי שבטים וקבוצות, ואפשר לומר עלינו, על כל קבוצה אפשר לומר הרבה דברים, ואף מנהל בית חולים מעולם לא יגיד את מה שמוטי רביד אמר היום, הפרופסור רביד אמר היום על המגזר החרדי, על שום מגזר אחר, אף אחד במעמדו לא היה אומר את זה גם לפני פיטורים, גם אם היה עובר מלדאון בשידור חי, יש מגזרים שיודעים שעליהם לא עוברים מלדאון, ועל החרדים אפשר לומר מה שרוצים. אבל אני אגיד לך מה אומר ראש הממשלה בעניין. אנחנו חיים בתקופה של הקורונה ומתנהגים אחרת, ואולי הפוליטיקלי קורקט כבר לא רלוונטי בימים כל כך חריגים. אני בעד שהפוליטיקלי קורקט לא יהיה רלוונטי לאף מגזר. ברגע שזה יהיה שוויוני, אני איתך, נפתח את הכל על כולם, כמה עלו הפשיעה בקבוצות מסוימות, כמה הרווחה עולה, כמה החרדים עולים לרווחה, כל המאות מיליארדים האלה, נפתח את הכל. אם אין פוליטיקלי קורקט, אפשר לדון על הכל. אבל יש לך ויכוח עם הנתונים למשל? את הנתונים די ברורים, נכון? זה בכלל לא... קודם כל יש לי ויכוח על הפרשנות של הנתונים, ואני רואה לכל דיווח של נתונים מצטרפת פרשנות. אני אתן לך דוגמה רק מאתמול. אתמול דווח ששיעור התמותה, או שלשום, ששיעור התמותה מהקורונה במגזר החרדי הוא 12%. המגזר החרדי הוא 13%. מה הוסיפו לדיווח הזה? שבהינתן הגיל החציוני של המגזר החרדי, מדובר בשיעור תמותה מאוד גבוה. כן, ככה הוסיפו לדיווח. אפשר לומר, בהינתן לצפיפות במגזר החרדי, שיעור התמותה נמוך, בהינתן לילודה הגבוהה במגזר החרדי, שיעור התמותה נמוך, בהינתן לעובדה, שנייה שרון, בהינתן לעובדה שבשכונה חרדית גרים פי שלוש מבשכונה ברמת גן, את שיעור התמותה הוא נמוך, סימן שהתחלואה הכללית לא גבוהה, כי תחלואה בקורונה, ואנחנו רואים את זה לפי הסקרים הסרולוגיים, אפשר לדעת בעיקר על ידי תחלואה קשה ותמותה. אבל לא. אבל לא.
תמיד הבהינתן... אבל אתה מתעלם ממשהו מאוד פשוט. אנחנו רואים את התמונות של ההפגנות. כך אפילו את מה שהיה היום בשעות הצהריים באשדוד. הפגנה שככה התלעתה שם במקום הרבה מאוד, ואנחנו גם שומעים כל הזמן, וזה מה שבעצם פרופסור עביד אמר באיזשהו מקום, סליחה על הביטוי, שמים קצוץ, לא מקשיבים להנחיות, יוצאים החוצה, ממשיכים להתקהל, והתוצאות הן בהתאם. ההפגנות האלה הן כבר ריאקציה, הן כבר התגובה, הן כבר ההשלכה. אפשר לדבר גם עליהן, אבל הן כבר התגובה של שורש הבעיה. שורש הבעיה היא זרות, ניכור, איבה, אכיפה, חוסר אמון שיוצר סיכור לא פרופורציונלי. אולי גם הסיכור לא פרופורציונלי הזה הוא גם חלק מהבעיה, שיוצר שוב פעם אכיפה ברוטלית, שיוצרת חוסר אמון, שיוצרת הפרות, שיוצרת עלייה בתחלואה. זה מעגל האימה, זה מעגל הקסמים שאנחנו צריכים להיפטר ממנו. טוב, בוא נשמע רגע את אוריה אלקיה, מצטרף אלינו כאן באולפן, כתבנו לענייני חינוך. שלום אוריה. שלום, עם שלום. עם נתונים שקשורים לחינוך ולתחלואה. כן, אז גם בנתונים הללו שמפרסם הבוקר משרד החינוך, אנחנו רואים שבקרב התלמידים במגזר החרדי, יש באמת הרוב של התחלואה במערכת החינוך. אנחנו מדברים על 51% מהנדבקים במערכת החינוך, הם ממערכת החינוך החרדית. בסך הכל אנחנו מדברים על יותר מ-7,800 חולים, אבל בכלל כשאנחנו מדברים על הנתונים הללו שמפרסם הבוקר משרד החינוך, יש בעיקר סימני שאלה. למשל, אנחנו לא יודעים איכן הם נדבקו. כלומר, משרד החינוך לא מפרסם, אולי כי הוא לא יכול, כי הוא לא יודע איכן התלמידים והמורים נדבקו. אבל בעיקר צריך לומר שאנחנו לא יודעים להסיק האם בתי הספר הם מקור ההדבקה, ובכלל אנחנו מדברים על כך שיש בסך הכל יותר מ-15,000 תלמידים שנדבקו ויותר מ-1,300. כוח מקום לזירוז ההדבקה, זאת אומרת, ברגע שכולם מתכנסים ביחד, אז נכון, ההתחלה לא ברורה, אבל אז ההמשך די ברור. נכון, אבל צריך לזכור שאנחנו כבר, חודש מתחילת שנת הלימודים, יותר מחודש, אבל רוב הזמן הזה הם לא למדו, למדו בערך 10 ימים, אז רוב הזמן כל תלמידי ישראל בבית, רוב הזמן. כן, אבל הדבקויות זה מהתקופה האחרונה. נכון, כלומר, נכון. כלומר, זה אחרי ששנת הלימודים נכון. כבר נפתחה, בהחלט. ובטח במגזר החרדי שנפתחה עוד קודם לכן. אבל רגע, לפני שאנחנו ממשיכים איתך, בוא נחזור לדוב אייכלר, אתה שומע את הנתונים, 51 מהנדבקים במסגרת של, 51 של החינוך, 51% כן. חרדים. כמה ילדים חרדים יש בכיתה בתלמוד תורה חרדי, וכמה יש בכיתה בבית ספר חילוני, כמה ילדים יש בבתים, וזה שוב פעם הצפיפות והילודה. ואני אומר כך, תן לי גם תשובות, בארצות הברית שאלו, רואים... דוב. כן, אני אתן תגיד, לך תשובות. תגיד, כמה התשובות... יש בתלמוד תורה חרדי בכיתה? לפחות 30 תלמידים בכיתה. וכמה בכיתה רגילה? בואו נעשה לך סיבור בכמה בתי ספר. רגע, אוריה, שנייה, אני רוצה לדבר איתך. אבל אולי זה מראה שלא שמרו על ההנחיות כמו שצריך. קודם כל, יכול להיות שגם לא שמרו על ההנחיות כמו שצריך, ומה מראה התחלואה במגזר החילוני? גם שם לא שמרו על ההנחיות כמו שצריך. רגע, בספרד ובאיטליה מיליונים חלו. בכל העולם עשרות מיליונים חלו. את מי הם מאשימים שם? מי הקורבן שלהם בתחלואה? בארצות הברית רואים בפירוש שההיספנים חולים יותר. מישהו מדבר שם על הצורך, על ההפרות שלהם, על כמה הם אשמים בתחלואה שלהם, בעובדה שהם עניים, שהם צפופים? אבל כן שומעים את זה על ניו יורק למשל, על החרדים בניו יורק, ואומרים בוודאי, אתם מפרים. בוודאי, על החרדים ישמעו אומרים, את זה. לא נכון, אבל אומרים אתם מפרים את ההנחיות, ולכן אתם חולים יותר. אני אומר שוב, הפרת ההנחיות היא תוצר של חוסר האמון. חוסר האמון הוא תוצר של איבה וזרות שהתחיל מסיקור, או מסיקור לא פרופורציונלי, או מ-70 שנה של זרות ואיבה, שגרם לסיקור לא פרופורציונלי והביא לאכיפה ברוטלית, מוגברת ומפלה, שגרם שוב לחוסר האמון הזה. תודה רבה, חג שמח, מועדים לשמחה. תודה גם לכם, מועדים לשמחה. תודה, תודה. עכשיו איתנו דוקטור אסנת כוח לב ציון, אסף רופא, שלום שלום גברתי. היי. אוקיי, בוא נתחיל עם מה שאנחנו שמענו עכשיו. יש לך איזושהי דעה או אמירה שקשורה לנושא הזה של התחלואה בקרב החרדים? כן, אין ספק שיש תחלואה גבוהה בקרב החרדים. אני לחלוטין אבל לא מקבלת את כל האמירות הסקטוריאליות, הכוללות, איתך. וזה... מה שזה עושה זה באמת פוגע וגורם לחוסר אמון, שגם ככה האמון נפגע. אין ספק שהסיטואציה שם היא יותר מורכבת. הדירות קטנות, משפחות גדולות, אין ספק שזה יותר מורכב מראש. משהו שתטפל בו ולא לתקוף אותו. משהו יותר מורכב מראש. אנחנו צריכים להגביר את האמון, יחד עם זאת את האמון ואת האכיפה. כי לא יכול להיות אירועים כמו שהיו, לא יכול להיות שההלוויה הייתה כמו שהייתה, לא יכול להיות שהדברים האלה יקרו. אבל במקביל, הדברים האלה קשורים. וכל האמירות המיותרות האלה והאשמות לא תורמות, אלא להפך. בואי קחי אותנו למקום העבודה שלך, וספרי לנו איך הדברים נראים בבית החולים.
טוב, אז אנחנו באמת מתמודדים עם האירוע כבר חודשים רבים, והעומסים על הצוותים והשחיקה הולכת וגוברת. יחד עם מחויבות, מסירות מקצוענות. בית החולים מאוד מאוד מלא, חדר המיון מלא, המלרד ומחלקות הקורונה. אנחנו כבר העברנו את טיפול נמרץ כללי שלנו, הפכנו לטיפול נמרץ קורונה, והיום אנחנו פותחים מחלקה נוספת לקורונה על חשבון מחלקה אחרת. זה קצת דיסוננס עם הנתונים שמפרסמים, לא? הירידה והדברים מהסוג הזה. האמת היא שמה שאנחנו... אנחנו מדברים במספרים של המאומתים, מדברים על אלפים. במספרים של בתי החולים אנחנו מדברים על מאות. כן. אנחנו היום עם 86 חולים, שזה מספר גבוה, כל בתי החולים מלאים. ואנחנו אומרים מספיק שמכל המספרים הגדולים של המאומתים יש כמה קשים שהם אותם אנחנו מרגישים. כן. אנחנו בהחלט רואים איזושהי אולי התייצבות במספר הפונים, אבל ברור, ובעיה נוספת שקיימת היא לאן לפנות את החולים אחר כך. המרכזים הגריאטריים מלאים. מה זאת אומרת, אחרי הטיפול הראשוני, לאן לפנות אותם? זאת השאלה. אחרי שהחולה מבחינתנו החליט כבר לא צריך, לא יודעת אם עברי לגמרי, לא צריך בית חולים, אנחנו שומרים את בית החולים לחולים האקוטיים, לחולים החריפים יותר, ואז אפשר להעביר אותם הביתה למי שיכול, או למוסד גריאטרי. המוסדות מלאים, והם לא מסוגלים לקלוט את החולים מבית החולים, והסיבה היא שבתי האבות שנדבקו במקום, וזו הצלה גדולה לבתי החולים, במקום להעביר את כל החולים בתי החולים, מעבירים אותם למרכזים הרפואיים הגריאטריים. את מרגישה היום שאתם כבר יודעים יותר על המחלה? כי זה חלק מהסיפור הזה שלא יודעים מספיק איך לטפל, נכון? וגם היא מפתיעה באופן שבו היא מתנהלת. כלומר, את יכולה לחשוב שמישהו במצב שהוא משתפר ואז המצב מתדרדר. יש היום יותר באמת ידע? אין ספק שאי אפשר להשוות את הידע שלנו ובמקביל את הידע העולמי במה המחלה הזאת ומה היא גורת. אבל זה מאוד מאוד נכון מה שאת אומרת, שרון. אחד הדברים שמאפיינים את המחלה הזאת זה קריסה. יכול להיות חולה שנראה מרגיש טוב, ואז בבת אחת הקריסה מאוד מהירה, והוא יכול להיות מונשם, ולצערנו גם עלול למות. אבל כן, אנחנו כל הזמן עומדים. עוד מילה אחת על העומס שהגדרת אותו. כמה מעט מספר החולים שנמצאים? אצלנו 86, נכון? עכשיו בכל רגע זה משתנה. זה מחייב אתכם לפתוח מחלקה נוספת. כן, אנחנו כבר פותחנו את המחלקה הנוספת. שזה כמובן על חשבון חולים אחרים. זה על חשבון חולים אחרים, ובעיקר מה שחסר היום במערכת זה צוותים. קיבלנו תקנים, שזה היה באמת הישג אחרי הרבה שנים שלא קיבלנו תקנים, אז קיבלנו תקנים, אבל זה עדיין לא מספיק. תודה, תודה. אנחנו מודים לך על השיחה הזאת. פרופסור נדב דוידוביץ' איתנו, באולפן בתל אביב. שלום, שלום. שלום, אחר צהריים טובים. נדבר קצת על בדיקות סרולוגיות. קודם כל נזכיר מה זה. אז צריך לזכור שהגוף שלנו הרי מייצר נוגדנים, מייצר תגובה חיסונית, והבדיקות הסרולוגיות בעצם מראות לנו מי חלה בעבר. כלומר, לא את המצב כרגע, מבחינת הדבקה, אלא את ההימצאות של התחלואה באוכלוסייה. הנקודה היא שאתם מבינים שהמצב הוא כל כך דינמי, שהדברים האלה גם כן הם כל הזמן משתנים. זה בעצם מאפשר לנו, למשל, לדעת האם אנחנו קרובים לחסינות עדר, לא קרובים לחסינות עדר, מה הפערים בין קבוצות אוכלוסייה שונות אזורים בארץ. בוא תגלה לנו. עד כמה אנחנו קרובים לחסינות עדר? אז אני מצטער לומר שאנחנו לא קרובים לחסינות עדר, אבל אנחנו כן מבינים מהסקר, ושוב, אני רוצה להיות מאוד זהיר, שבוע הבא לפחות אני אהיה באיזושהי הצגה נוספת יותר רשמית של המתודולוגיה והדברים יותר לפרטים, אבל אנחנו מדברים, כאשר משקללים את התוצאות לרמה של מה קורה בארץ, כי הרי דגמו סדר גודל של 55,000, וכשעושים אקסטרפולציה, מדברים על זה שכחמישה אנשים, 5% חלו, זה אומר שזה בערך פי 2 ממה שאנחנו יודעים היום, ואני אומר לכם שיכול להיות מאוד שזה יותר, וצריך לזכור שהסקר הזה נעשה בעצם לאורך מספר חודשים, כשהדברים בעצם מאוד השתנו, לא דומה התחלואה בחודש יולי לחודש ספטמבר או אוקטובר. זאת אומרת שאנחנו נמצאים יותר, אבל אנחנו עדיין רחוקים גם בתנאים הכי, גם באזורים שהם הכי חמורים, כמו בדור ירושלים, למשל, בני ברק, אנחנו מדברים על 10% מעבר לזה, אבל לא... לא... נדב, מה המשמעות של הנתונים, למשל, שילדים, יש להם הרבה יותר נוגדנים ממה שמצאו אצל מבוגרים, למשל, כמעט כפול? אז אנחנו רואים, ואת זה דרך אגב גם בבדיקות המומתות ב-PCR, שהשכבה של ילדים, בעיקר ילדים גילי 10 עד 18, יש שם הרבה מאוד נדבקים. מצד שני, אנחנו יודעים שמבחינת התחלואה והסימפטומים, ובמיוחד גם הנושא של האשפוז, זה משהו שהוא הרבה פחות.
אתמול הציג פרופסור שי אשכנזי, עד היום מושפזו בארץ רק כ-250 ילדים, וחלק גם מושפזו בגלל סיבות אחרות, כמו סרטן ותחלואה בקורונה. אבל צריך לזכור שילדים, במיוחד בגילי 10 עד 18, הם כן מדביקים אחרים כמו מבוגרים, הילדים הקטנים יותר מדביקים פחות. אני גם רוצה להזכיר עוד נתון שהוא מאוד מאוד חשוב, כשמסתכלים על מצב סוציו-אקונומי והקשר לתחלואה, זה, מחברים את זה פה גם למחקר אחר שפרופסור ערן סגל פרסם וגם אחרים פרסמו. אנחנו רואים שבעשירונים הנמוכים, עשירון 1 ו-2, שם יש תחלואה שיכולה להיות פי 5 מאשר האוכלוסייה בעשירונים העליונים, ואנחנו רואים את זה בכל העולם, והדבר הזה בעצם מחייב התמודדות בנושא של פערים בבריאות ונגישות לשירותי רפואה. זה כמובן גם בגלל צפיפות, אבל גם בגלל הקשר בין עוני ותחלואה באופן כללי. תגיד לי, אם אני רוצה לעשות היום בדיקה סרולוגית, איפה אני עושה אותה, ומי אומר כן, לא, איפה ומתי? אז קודם כל, כל הדבר הזה, כל הסקר הזה נעשה על ידי הקופות. אין היום עדיין בשגרה בדיקות סרולוגיות. כן ייכנסו, אני לא רוצה שאנשים יבלבלו, הבדיקות המהירות הן לא הבדיקות של הנוגדנים, נכון. הן הבדיקות של האנטיגנים, של החלבון עצמו. זה מחליף את בדיקת ה-PCR. אם אתה יוצא חיובי, זה מאוד מאוד סגולי לבדיקה. אם אתה יוצא שלילי, צריך לעשות בדיקה נוספת, ואתה מקבל את התשובה אחרי 15 דקות. הדבר הזה ייתן מענה מצוין לנושאים כמו בתי אבות, בתי ספר, מקומות שהם אנחנו רוצים לעשות סקירה, אבל זה לבדוק את המצב עכשווי אם אתה חולה או לא. בדיקות סרולוגיות כרגע הן לא נכנסו בצורה שהיא רוטינית. אנחנו גם לא כל כך יודעים היום כמה זמן נשארים הנוגדנים. יש סקרים שעשה המעבדה הארצית לווירולוגיה של משרד הבריאות. ככל הנראה זה נשאר מספר חודשים. השאלה אם זה נותן הגנה מעבר לכך, זו שאלה שעדיין פתוחה. כמובן שזו שאלת המיליון או המיליארד דולר. כי רצו בזמנו לתת מין תעודות כאלה של מישהו שכבר נדבק, וזה לא כל כך ברור. כן. לא תרחו כמובן להתקן את האנשים אם מצאו להם נוגדנים, נכון? כלומר, לקחו את הבדיקות הכלליות של קופות החולים, ואף אחד לא קיבל עדכון חלית בעבר בקורונה, ואנחנו רואים שיש לך נוגדנים למחלה. הנושא הזה הוא בעצם באמת בדיקת סקר. לטעמי צריך להגיד לאנשים, אני חושב שזה כן כלול בתוך גם ההסכמה מדעת, ושוב, צריך לפרש את זה בצורה נכונה. זה שבן אדם יש לו נוגדנים, זה עדיין לא אומר שהוא לא צריך ללבוש מסכה. הוא צריך להתנהג בעצם עדיין אותו דבר כמו כל אדם אחר. זה מה שחשוב להגיד. טוב, פרופסור דוידוביץ', אנחנו מאוד מודים לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. ויוצאים להפסקה קצרה, רק כדי להמשיך, אחר כך לדבר על עוד שורה של נושאים שקשורים לקורונה. הנה. תהיו בטוחים. 60 חיילים, ואתם אפילו לא יודעים מה קורה איתם? ואם כל כך חשוב להחזיק את ההר הזה, אז אני נשאר. הבן שלי נהדר. של מי לא? אם יסיקו לחיות, אני רוצה. שעת נעילה. סדרה חדשה, 19 באוקטובר, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. תודה לביקיור לייזר, מכשיר קטן, שותף גדול באליפות העולם שלנו. ביקיור לייזר. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. חדש, גלידת פסק זמן, עם דיסק שוקולד מפנק. פריג' טאוורס, 4 מרפסות בעלות נוף למיקרו, מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית.
בקורונה או בשגרה, בעבודה או מחוצה לה, כשאתם שומרים על אורח חיים בריא, אתם מרגישים טוב יותר ובריאים הרבה יותר. זו הסיבה שאנחנו בהסתדרות מעודדים אורח חיים בריא ומזמינים אתכם להצטרף אל יותר מ-140 אלף המשתמשים שכבר הורידו את אפליקציית עובדים בריא, לצבור צעדים ולהרוויח הטבות. בייחוד עכשיו, הורידו ולכו על זה. ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. חזרנו, אורי. כדי לדבר על נושא מעניין במיוחד. מעניין במיוחד. היום הממונה על הקורונה, פרופסור גמזו, ביקר במרפאת המחלימים. ידעת שיש כזאת? לא, האמת לא. קופת חולים מכבי בבני ברק, והנה דברים שהוא אמר שם. יש תופעה, ואנחנו רואים את זה בקורונה, הפרעות הנשימתיות בסופו של דבר יותר משאירות שאריות משפעת. זאת אומרת, היכולת השארת השארית התפקודית, הניחותית, יותר גדולה בקורונה, ברגע שהיה לך באמת מחלה סוערת, מאשר בשפעת או במחלה ויראלית קלה אחרת. אז עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור דן אוריאו, מומחה ברפואת המשפחה ומקים מרפאת המחלימים של מכבי בבני ברק. שלום לך. שלום, שלום, ערב טוב. אני מרשה לעצמי להוריד את המסכה, כי אני לבד פה, אין לי סביבי אנשים. בסדר גמור. אנחנו מודים לך ששמת, וזה בסדר שאתה מוריד. בוא נתחיל עם מה עם מרפאת מחלימים? אז מרפאת המחלימים שלנו היא מרפאה שקמה בעקבות פרסומים ראשונים שהופיעו בתקשורת האמריקאית במהלך חודש מאי על כל מיני הסתמנויות אצל מחלימים מקורונה. בעקבות הפרסומים האלו ובעצם ידיעות שנאספו מהרופאים שלנו בקהילה, הבנו שאנחנו צריכים להקים מרפאה לכל אותם מחלימים שחווים תסמינים, כזאת שתוכל לאסוף את התסמינים האלה, את המידע על התסמינים, לאסוף את הידע הזה. אז מה בדיוק התסמינים? כלומר, גם אדם שהחלים מקורונה, הרבה מאוד פעמים ממשיך לגלות סימני מחלה, לא של הקורונה עצמה, אבל דברים שקשורים לזה, מה הם אותם סימנים? כן, סליחה, אני אשים את המסכה ברשותכם, בצורה הזאת. סליחה. אז מה אותם סימנים? אני אגיד לך משהו מניסיון אישי, אל תסתבך, זה בסדר. לאט לאט. בדיוק. אז הסימנים האלו בעצם, בראשיתם אנחנו רואים תלונות של עייפות. תסמין שהוא לא מאוד ספציפי, אבל אנחנו רואים אותו בשכיחות די גבוהה אצל כ-60% מהמבקרים במרפאת המחלימים. תסמין נוסף שהוא יחסית שכיח, זה בעצם התסמין של קוצר נשימה, הפרעות בנשימה, הרגשה שהנשימה לא מספיק טובה. ואנחנו רואים גם הסתמנות של כאבים שהם כאבים כרוניים. לכמה זמן, דוקטור אירו, התסמינים האלה? מה אנחנו יודעים? זה נמשך שבוע, שבועיים, יותר, מהאנשים שיש אצלכם, מה אתם רואים? כן, אז מה שאנחנו בדקנו בעצם זה כחודשיים אחרי מועד ההחלמה, אלו הנתונים שאספנו. עכשיו, חשוב לי להדגיש שהמספרים האלה שעכשיו דיברתי עליהם, הם תמהיל התסמינים בתוך מרפאת המחלימים. זאת אומרת, לא כל 60% ממחלימי הקורונה יחוו תלונה או תחושה של עייפות. כן, זה מתוך אלה שממשיכים להרגיש רע לאחר המחלה עצמה, כן. בדיוק. אבל מה אתם יכולים לעשות? כלומר, אם מגיע לכם בחור שכבר עברו חודשיים מאז שהסתיימה המחלה ועדיין יש לו קשיים בנשימה, איך אתם יכולים לסייע? אז אנחנו בעצם הקמנו את המרפאה הזאת כמה שנקרא one stop shop. זאת אומרת, מרפאה שבה מגיע המטופל, נבדק ברצף על ידי צוות רב מקצועי שכולל רופא שיקום, רופא משפחה, קרדיולוג, רופא ריאות, עובדת סוציאלית. צריך להדגיש גם את הפן הפסיכוסוציאלי של המחלה הזאת. וצוותים נוספים שתומכים, צוותי רפואה נוספים, ולמעשה מאפיינים את התלונות, מבינים מה מקורן,
הוא עובר בדיקות, כל לב, אק"ג, תפקודי ריאות, ולפי זה אנחנו יודעים להגיד האם הוא צריך המשך טיפול כזה או אחר. מה זה כזה או אחר? תן איזה סוג של טיפול? למשל, חלק מהמטופלים נזקקים לטיפול פיזיותרפי, פיזיותרפיה נשימתית. יש מטופלים שלמשל אנחנו רואים שירדו משמעותית במשקל, ואנחנו בעצם מפנים אותם להמשך טיפול ומעקב אצל תזונאים, קלינאי תקשורת. תגיד, זה משהו שכמעט ולא ידענו עליו בגל הראשון, נכון? אז באמת זה... אנחנו חודשיים של אחרי. בדיוק, זה לאחר הגל הראשון. אנחנו בגל הראשון ככה התחלנו לאסוף את הנתונים על המחלה האקוטית, ואחרי הגל הראשון התחלנו בעצם לאסוף את הנתונים על ההשלכות ארוכות הטווח. דרך אגב, גם בעולם עדיין אין נתונים בסדרי גודל גבוהים. זהו, אתה לא יכול להבטיח לאף אחד שזה יעבור לו, נכון? כי אנחנו באמת לא יודעים. נכון, אנחנו עדיין בראשית התהליך הזה של ההחלמה, אבל אנחנו כן שומרים על אופטימיות ותקווה, זה חלק חשוב מהטיפול. Okay. תודה, תודה. תודה רבה. מודים לך על השיחה המאוד מעניינת הזאת. תודה, תודה רבה. תראי מה זה, אנחנו פשוט לא יודעים כל כך הרבה דברים. לא יודעים גם מה הוא הקצה, זאת אומרת, גם אם אתה אחרי, ויש לך נוגדנים או אין לך נוגדנים, אתה לא יודע. אני חושבת שמבחינה נפשית, זה הדבר הכי קשה, כי גם אם מישהו מרגיש רע, הוא לא יודע אם בכלל יש סיכוי שאי פעם זה ישתנה. הנה, מצטרף אלינו כתבינו לענייני צבא, משה שטיינמץ, שלום שלום. נורא מלחיץ, כי אני עייף נורא השבוע, ואני חושב שנדבקתי בקורונה ולא ידעתי. אוקיי, אוקיי. קודם כל, מה שלומך? בסדר גמור. חוץ מהעייפות. טוב, אז בוא נדבר רגע על ראש השב"כ וכל נושא ההפרה. הוא חוזר, נכון? ונותן איזושהי הודעה. כן, בעצם ראש השב"כ מודיע היום שהוא מצר על האירוע שקרה בשבת האחרונה, כשהוא מארח בביתו כמה בני משפחה שלא מתגוררים באופן קבוע בבית, עוד מעט נפרט, מצר על האירוע ולוקח עליו אחריות מלאה. כן, זה קלאסיקה, לוקח אחריות, זה כל אחד. תשמע, לא כל אחד ש... מה המשמעות שלוקחים אחריות? קודם כל, לא כל אחד שנתפס אמר את זה, אז זה כבר משהו. הוא מוציא היום את ההודעה הזאת כשהוא חוזר היום לארץ בעצם מנסיעת עבודה קצרה, הוא לא רצה, כך מסבירים לי, להגיב כשהוא לא היה בארץ, ואגב, אם אתה שואל, הוא נסע למדינה ירוקה, אז לבידוד הוא לא חזר. ככה, מבחינת מה שהיה שם, הודעת השב"כ שאנחנו מקבלים היום, השב"כ אומרים, בבית נכחו, וגם זה היה בשטח פתוח כך לפי הודעת השב"כ, זאת אומרת, לא בתוך המבנה, נכחו 8 אנשים, שמתוכם בין 3 ל-4 הם לא בני הבית באופן קבוע. זאת אומרת, הבת של רעייתו של ראש השב"כ, עם בן זוגה ועם התינוק שלהם, והבת החיילת, ראש השירות, כך תגובה תקשורת שב"כ, מאשר כי בשבת האחרונה ביקרו בבית המשפחה ביתו החיילת לאחר חודש וחצי שלא הייתה בבית, וביתה של רעייתו, בעלה ובנם התינוק, היחידים ששהו בבית הם ילדיו וילדיה של רעייתו. בעצם לגבי הבת החיילת הם אומרים שהיא מתגוררת חלק מהזמן בבית הזה, 8 אנשים בסך הכל, 4, אם מוסיפים גם את ביתו החיילת. אנשים שמכירים את ראש השב"כ מספרים לי היום שהוא בעצמו מאוד מקפיד על הנחיות הקורונה. בקיץ האחרון, אני אספר לכם, הוא התחתן, נישואים שניים עם אותה רעיה, הייתה חתונה כשהיה מותר כמובן, מצומצמת מאוד. יש לראש השב"כ בת צעירה, שממה שאני שומע, לא הולכת לבית הספר תקופה ארוכה, לא רק שבתי הספר עכשיו סגורים, אלא גם לפני, וכאמור, זו ההודעה של השב"כ היום. טוב, משה, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. טוב, אנחנו רוצים לעבור לאיתי שיקמן בתל אביב. שלום לך, איתי. הפגנות. שלום חברים, אחר צהריים טובים. הפגנות מתחילות להתגבש בשעה הזאת ברחבי הארץ, כאן בכיכר דיזינגוף עוד שקט. אנחנו כן רואים כאן כמה אנשים שממש מתחילים להתארגן, מסמנים פה איקסים על הרצפה בכיכר כדי שאנשים יוכלו לשמור על מרחקים. אנחנו עוד נצטרך לראות בהמשך הערב הזה כמה המחאה הזאת ממשיכה לצבור תאוצה. לפי המראות של יום שבת, שרון ואורי, ראינו מחאה כמובן מאוד מאוד גדולה כאן בעיר תל אביב, אלפים שהפגינו גם בכיכר רבין, אחרי זה גם בכיכר רבימה, ואחרי זה גם בצעדה ברחובות העיר תל אביב, וראינו שם אכיפה משטרתית מאוד מאוד גבוהה. בעצם אחרי, זו הייתה הפגנה ראשונה אחרי שהתקנות החדשות עברו והתאם לחקיקה, וראינו את המשטרה נוקטת יד קשה גם במאות דוחות, גם בעשרות עצורים, ואנחנו נצטרך לראות, כי ביום שלישי האחרון
האחרון, במחאה האחרונה, המשטרה עשתה איזשהו שינוי כיוון, כן שנתנה למוחים את המרחק, כן פשוט היא חיכתה ככה בדפנות המחאה, אם אפשר לומר, ברחובות הסובבים. אנחנו נצטרך לראות איך המחאה הערב בכיכר הבימה תיראה, ואז כמובן גם המחאה הבאה, שכנראה צפויה להיות מחאה גדולה כמו בשבת שעברה, במוצאי השבת הקרובה. טוב איתי, אנחנו מאוד מאוד מודים לך על הדברים האלה, תודה רבה. ועכשיו רוצים לומר שלום וערב טוב לפנינה תמנו שטה, נמצאת באולפן מתל אביב, שרת העלייה והקליטה. שלום שלום גבירתי. ערב טוב אורי ושרון, מועדים לשמחה. מה שלומך קודם כל? ברוך השם. יופי. אז עכשיו תשמעי מה אומר יושב ראש המפלגה שלך, גנץ, שולח הודעה לראש הממשלה, תקציב, אחרת אתה גורם צרה גדולה למדינת ישראל, תקציב ומיד. אני מניח שאת מצטרפת לקריאה הזאת. בהמשך לדברים שאת אמרת בבוקר, בקריאה מאוד חריפה, שבמידה ולא מגיעים לזה, אין מה להישאר בממשלה. בהחלט. בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור. אנחנו משנת 2018, אין למדינת ישראל תקציב מדינה. זאת אומרת שכרגע פקידי המשרדים השונים מתנהלים במשך כשנתיים כדי להחזיק את התוכניות הממשלתיות מעל המים, אבל זה פשוט דבר שהוא לא הגיוני. אנחנו נכנסנו לממשלה הזאת ואנחנו הבטחנו תקציב מדינה סדור שרואה את התוכניות הלאומיות מסייע לאזרחי מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים להמשיך ולחכות עוד. ובעצם, כאשר ראש הממשלה מתנגד לתקציב מדינה, הוא לא פוגע בכחול לבן, הוא פוגע באזרחי מדינת ישראל. לכן בליכוד צריך להתעשת. הם גם מבינים היטב, כי גם הם מנהלים את המשרדים השונים. כרגע אנחנו צריכים להזרים, כמו עירוי דם לאדם, אנחנו צריכים להזרים את התקציבים ולהסתכל על שנת 21 ולשים את כל סדרי העדיפויות הלאומיות ולדאוג שתוכניות לא קורסות. בסיבוב הראשון שהיה לא מזמן לגבי התקציב עד סוף השנה הקרובה שאתם התעקשתם שזה ידו שנתי בליכוד המרוחת שנתי, בוא נאמר, הפסדתם בסיבוב הראשון. למה שעכשיו משהו ישתנה? אנחנו לא הפסדנו. אני רוצה להזכיר, אנחנו הלכנו לפשרה שאומרת שעד סוף השנה אנחנו נעביר תקציב. אבל עכשיו יש כאלה שמנסים לרמוז שאולי יעבירו תקציב 2020. הרי זה בדיחה. מה נשאר משנת 2020? מלכתחילה אמרנו, היה צריך ללכת על תקציב ארוך טווח שמסתכל על מכלול השיקולים הנכונים לטובת האזרחים, וזה היה צריך להיות תקציב 2020 ו-2021. כרגע אין מנוס מהדבר הזה. הגענו לפשרה, אבל עד סוף דצמבר צריך להביא את התקציב, וזה אומר שראש הממשלה, אם הוא רוצה ללכת לבחירות, עדיף שיבוא ויעשה גילוי דעת לאזרחי מדינת ישראל, ולא ישחק איזה משחק כאילו שהוא פוגע בכחול לבן. אני אומרת לך, הממשלה יכולה לתפקד. אנחנו בעיצומו של משבר. אבל, והקורונה זה עובדה, היא נמצאת כאן. אבל זה לא אומר שאין עניינים שוטפים שצריך לנהל אותם. ולכן דווקא בעת הזאת, כשאנחנו נכנסנו עם ניקיון כפיים וניקיון לב לממשלת האחדות כדי לחלץ את מדינת ישראל מהמשבר, צריך שראש הממשלה יענה דרישות חצי מהממשלה שלו, וזה כחול לבן, ואני בטוחה שיש יותר ויותר קולות גם בתוך הליכוד, גם אם כרגע לא שומעים אותם, שרוצים תקציב מדינה. איך את, גברתי, בחילוקי הדעות, נקרא לזה ככה, בתוך המפלגה שלך, כחול לבן, בעניין ההפגנות וההחלטות לגבי ההפגנות? זה דבר לגיטימי שבמפלגת מרכז שלא מייצגת קולות קצה, וזה לא מפלגת קצה, שיהיה מגוון של דעות. המגוון הדעות מאוד, לדעתי, כולנו שמענו, היו כאלה שמאוד היה להם קשה להצביע על הגבלת ההפגנות. אני מאלה שחושבים, וגם כמישהי שהבריאה מהקורונה, טוב שהלכנו לסגר. נכון שזה לא מצב שאנחנו אוהבים אותו, היה לי קשה גם להצביע בעד הסגר והגבלת התפילות וסגירת המשק, וכמובן הגבלת ההפגנות. אבל זה צעד שנדרש, ומנהיגות נועדה לקחת החלטות קשות גם כאשר הציבור לא אוהב אותן. גם אם יידרש להמשיך אותו? את הצעד הזה? אני מאמינה שהפעם צריך להפיק לקחים מהסגר הקודם, שיצאנו ממנו מהר מדי, ובגלל זה מהר מאוד גם הפכנו להיות בתוך הגל השני. הפעם צריך לצאת בזהירות רבתי ולדאוג שאנחנו קודם כל מגנים על חיים, וחס וחלילה שלא נחזור אחורה, ועוד הפעם נהיה באיזה סגר שלישי. את מדברת על הקורונה, את מדברת על מנהיגות, אתם חלק מתוך ההנהגה שמובילה את העם הזה, ואנחנו רואים שהמצב שלנו לא טוב. אתם נכנסתם כדי לטפל בקורונה, נכנסתם כדי לטפל במשבר הכלכלי. הקורונה במצב רע מאוד, גרוע הרבה יותר ממה שהיה עוד לפני שנכנסתם. המצב הכלכלי גרוע יותר.
איפה המנהיגות? אז אני רוצה לומר לך שמרגע שכחול לבן נכנסו לממשלה, נעשו הרבה מאוד צעדים. אמנם אנחנו מדברים כרגע על המשברים ונותנים את הפוקוס על הדברים השליליים, ברור שהממשלה יכולה לעשות יותר, אבל אני רוצה להזכיר, מי שדרש הקמת הקבינט הקורונה זה אנחנו, דרשנו להעמיד פרויקטור זה אנחנו. בסופו של דבר אנחנו רואים את צה"ל ופיקוד העורף נמצאים ביתר סט בערים האדומות. ברגע שמדברים עם ראשי הערים, באמת מורגש הסיוע, מורגש הסיוע של פיקוד העורף. ומעבר לכך, מנענו הקמת ועדות חקירה פרלמנטריות כנגד שופטים. אין שום דבר שלא יכול לעבור בלי, אין דבר שיעבור בלי כחול לבן. את זה צריך להבין. אנחנו בסוף חצי מהממשלה הזאת, אנחנו חצי מהממשלה, אנחנו האיזונים והבלמים, אבל לא רק. אנחנו מביאים גם הרבה מאוד דברים שמועילים עם אזרחי מדינת ישראל, למשל חלוקת התקציבים. כאשר אנחנו מדברים על רשת ביטחון כלכלית, אני רוצה להזכיר לכם, בזמנו רצו לחלק למשל 250 שקלים לכל אזרח. אנחנו דרשנו שזה ישונה במיידי וייתנו יותר למי שיש פחות. אז איך זה אחרי כל מה שאת אומרת, שציבור המצביעים שלכם הולך ונוטש אתכם? כי זו תקופה קשה. אני רוצה להזכיר לכם, 70% מבוחרי כחול לבן רצו שניכנס לממשלת האחדות. זו תקופה קשה, שגם ההתמודדות עם הקורונה, בהחלט היה אפשר לעשות אותה יותר טוב, אבל זה התמודדות של תוך כדי הליכה וניסוי וטעייה. ולצערי, אני אומרת לכם, אמנם אני מסתכלת על הסקרים, אבל לצערי יש חוסר מנהיגות, גם מקרב האופוזיציה, שאומרים להטיל, שלהפר כל מיני הנחיות של הממשלה, כן. לא לשלם כנסות. הדבר הזה יוצר חוסר אמון. אבל בסופו של דבר, אני מאמינה באזרחי... אבל זה גם עובדה שאתם בעד חוק ההפגנות, ומרגישים שזה חוסר אמון בבוחרים שלכם. בסופו של דבר, כאשר אתה לוקח החלטה של לסגור עסקים, ולהגביל הפגנות, ולהגביל תפילות, אף אחד לא אוהב את זה. לכן אני ממליצה שלא נסתכל על הטווח הקצר. בסוף אני סומכת על אזרחי מדינת ישראל. הם אינטליגנטים ויודעים שבני גנץ הוא אחד הפוליטיקאים האמיצים ביותר, ששם את טובת המדינה לפני טובתו האישית, ומנע כאן בחירות, ואני שמחה שאנחנו בממשלת אחדות. טוב, אז אני רוצה להודות לך, השרה תמנו שטה. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה, תודה. תודה רבה לכם. עוד הפסקה קצרה. כן, אנחנו רוצים עוד הפסקה. התחזית בחסות. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מיטה חכמה. ליפוזומה? ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ, כי ספיגה זה כל הסיפור. תחזית בחסות. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מיטה חכמה. ליפוזומה? ליפוזומלי. ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ, כי ספיגה זה כל הסיפור. שלומית בונה סוכה. מודרת וירוקה הערב אחרי החדשות. זהו זה. היום ואיזו סתם סוכה. דברים שלא ידעתם על הצ'ייסרית מיכל שרון. היא הייתה אלופת בית הספר היסודי שלה בזיהוי עצים. בתחרות שהייתה נערכת בו בכל שנה בט"ו בשבט, היא ידעה לזהות 150 סוגים של עצים, כולל הכזוארינה הכחולה. הכזוארינה המכחילה, אם לדייק. המרדף, עונה חדשה, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. בדיוק. התוכנית בחסות פריץ' טאוורס, 12 חדרים מרווחים וממוזגים, מקררי סמסונג, גם לאוכל שלכם מגיע בית. חצר כנרת, גם במוצרים ללא תוספת סוכר, משלוחים עד הבית. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. ביקיור לייזר, תאמינו לי, אתם תודו לי. ביקיור לייזר. חלל סגור יכול להיות מלכודת קורונה. הימנעו משהייה בחללים סגורים עם אנשים נוספים. אם אין ברירה ואתם נמצאים בחלל סגור, השאירו פתח לעברור. שימרו על מרחק של 2 מטרים והקפידו שכולם יעטו מסכות.
קורונה יכולה לגרום למוות. מסכה יכולה להציל חיים. אפילו לא יודעים מה קורה איתם? אם כל כך חשוב להחזיק את ההר הזה, אז אני נשאר. הבן שלי נהדר. של מי לא? אם יסיקו לחיות, אני רוצה. שעת נעילה, סדרה חדשה, 19 באוקטובר. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. הנה חזרנו, כן. זה כי טראמפ התעורר. כשטראמפ מתעורר, נכון מה היה? זה בלגן חבל על הזמן. חבל על הזמן. דיווח ארוך בפוקס, נכון? רעיון ארוך איתו? כן, תראו, זה מתחיל בזה שבעצם ועדת האימותים הנשיאותיים מודיעה שהאימות הבא שאמור לארח עוד שבוע בין טראמפ לג'ו ביידן הולך להיות אימות מקוון וירטואלי בגלל שטראמפ רק לפני פחות משבוע נדבק בקורונה. ומי הם שיגידו לטראמפ מה לעשות? טראמפ התראיין עכשיו בפוקס ניוז, אחרי ממש כמה דקות אחרי שיוצאת ההודעה, והוא אומר, אני לא הולך להשתתף בדיבייט שהולך להיות וירטואלי. שימו לב לדברים שהוא אומר. I'm not going to do a virtual debate. So, Mr. President, you're not going to do it because the CPD, the Commission on Presidential Debates, announcing this morning that the second presidential debate will be virtual. Are you saying you're not going to participate? No, I'm not going to waste my time on a virtual debate. That's not what debating's all about. You sit behind a computer and do a debate. It's ridiculous. עדיף להיות ליד אנשים ולהדביק אותם. נכון, אז מה שבעצם יוצא את ההודעה של הקמפיין שלו, טראמפ לא הולך להשתתף בדיבייט הזה כי זה לא מכובד, הוא הולך לקיים עצרת בחירות במקום הדיבייט. זה מה שהוא הולך לעשות. לפגוש אנשים, כן? לפגוש אנשים, טראמפ, שאנחנו עדיין לא יודעים שקיבל תוצאה שלילית של קורונה מאז שבוע שעבר שהובחן כחיובי, לא כל כך יודעים במצבו, למרות שהוא אומר שהוא בריא יותר משהוא היה ב-20 שנה האחרונות, הוא הולך לקיים עצרת בחירות. ג'ו ביידן הודיע שהוא כן ישתתף בדיבייט, גם אם הוא יהיה וירטואלי. אז אנחנו נצטרך לראות, יכול להיות שביידן יושב שם לבד. כן. דיבייט בין ביידן לביידן. כן היה דיבייט במהלך הלילה, כן? נכון. בין הסגנים, אבל הכוכב האמיתי זה לא הוא ולא היא, זה הזבוב. זהו, הדיבייט הזה היה דיבייט נורמלי מדי, כמו שקראו לו בארצות הברית, ובאמת מה שמשך את תשומת הלב זה הזבוב, שאולי נוכל לראות את זה במשך 2 דקות ו-3 שניות, יושב שם על הראש של מייק פנס, סגן הנשיא, ולא עוזב. והתקשורת, מהחדשות הגדולות ועד התוכניות הלייט-שואו ועוד אלפי סרטונים ברשתות החברתיות. תראי, הוא זז, זה לא שהוא לא זז, הוא זז. הוא זז, הוא מדבר, הדיון מתפתח 2 דקות שלמות. הוא נושא עם הזבוב הזה. ממש ככה, שימו לב מה אומרים עליו בתקשורת האמריקנית. I do want to say, though, it is the first debate I've ever seen where there was a bug crawling around on one candidate's head for about 2 or 3 minutes. He had a bloody eye and a fly on his head. Ultimately, it was a vice presidential debate. And there's a limit to just how interesting it's... Oh, my God, look at his hair! He's so full of crap! It stayed on his head for 2 minutes and 3 seconds. Technically, that fly is now his running mate, but anyway... Mike Pence's fly just became the most popular Halloween costume of 2020. עכשיו מה זה חשוב מה הוא אמר, כן? ובקמפיין של ביידן כבר ממש מנצלים את זה. הם העלו הלילה גם תמונה של ג'ו ביידן עם מוח יתושים שאומר, יאללה, בואו תתרמו כסף ונעיף את הקמפיין הזה. והם גם התחילו למכור אפילו תמונות של ממש מוח יתושים, כל זה מראה, שכתוב עליה, בואו נעיף את הזבובים ונעיף את השקרים. זה מה שעושים עכשיו בקמפיין של ביידן. תודה רבה, מאיה. תודה. הנה, רועי קייס איתנו כאן באולפן כדי לדבר קצת על סעודיה והסערה שם, כן? כן, נושא קצת אחר. תראו, אם היה אפשר, אני חושב שהיה צריך לשדר את 3 הפרקים של הרעיון עם הנסיך הסעודי, שהוא תוקף את הפלסטינים במלואם בשפה העברית, אבל אי אפשר. תראו, זה באמת מופע טלוויזיוני שלא נראה כמותו, כלומר, מתקפה סעודית ב-100 קמ"ש על ההנהגה הפלסטינית בכל הכוח. 3 הפרקים של הנסיך בנדר בן סולטן, שאנחנו רואים אותו פה, מי שהיה עד לא מזמן, עד לפני כמה שנים, ראש המודיעין הסעודי, איש מאוד חזק בהנהגה הסעודית, שמכיר את הדברים מבפנים, ואתמול נרשם אחד השיאים, שהוא מדבר על הפספוס הפלסטיני אחרי קמפ דיוויד בשנת 2000, אז האמריקנים לדבריו שיפרו את ההצעה לפלסטינים לקראת סוף כהונת קלינטון, והפלסטינים כמו תמיד קיבלו רגליים קרות. תראו מה הוא אומר על תחושותיו אחרי עוד פספוס פלסטיני. הנה. בריט אבקי. כאן גלבי מחתרג. כיף דעת אל פורסה מרה ת'אניה?
ويمكن تكون مرة أخيرة. فرصة تجي فرصة تضيع. بعد ما تضيع الفرصة نوافق على اللي رفضناه. نجي نحطها على الطاولة يقول الناس ما في شيء على الطاولة. זה מדהים, כי הוא בעצם יורד על הפלסטינים, נכון? אבל הוא גם באיזשהו מקום מסביר, אוקיי, יש לנו גם את האינטרסים שלנו, עשינו מה שיכולנו, עכשיו אנחנו בעד עצמנו. תראי, צריך לומר, הרעיון הזה מופנה לקהל הסעודי, לבוא ולומר, אחרי כל ההשמצות של הפלסטינים נגד מדינות המפרץ, ובייחוד אחרי ההסכמים עם האמירויות ובחריין, להגיד לסעודים, אנחנו עשינו את שלנו, אנחנו עמדנו לצד הפלסטינים. הוא מגולל, זה כמו מסמך שהוא מגולל למעשה את שלל האירועים שהפלסטינים למעשה הם האשמים בכל הפספוסים, ואנחנו באמת רואים את זה ש... נפתח אתר אינטרנט, לא פחות, שבו הוא מתכוון לענות מסמכים ותיעודים כדי להראות באמת שהוא לא רק מדבר, אלא שיש גם תיעודים לזה. ובואו נראה באמת את הסיכום שלו על המסקנה שלו לגבי ההתנהלות של הפלסטינים. הנה. נקרן אל-ג'מיל, או עדם אל-ופע, אלי שפנה אל-אן בסוט וסורה מן אל-קיידת אל-פלסטיניה, הזה לן יואסר פי תעלוקנה בקדיית שעב אל-פלסטיני. لكن مع هذول الناس صعب انك تثق فيهم او انك تعتقد انك تقدر تعمل شيء لخدمه فلسطين بوجودهم. דברים שמדברים, אני חושב... איזה משקל אגב יש לדעתו בסעודיה? תראה, אני חושב שהוא לא היה יכול לצאת לרעיון הזה שלושה פרקים בלי שהוא היה מקבל איזשהו אור ירוק מלמעלה. גם אם יש אי-דיוקים, כאמור, המסר הוא הדבר החשוב. עכשיו לגבי התגובות, תראו, הפלסטינים סך הכל, ראינו איזשהו גינוי של חמאס, אבל הרשות הפלסטינית, וזה הסיפור, לא ממש כרגע יוצאת למתקפה חזיתית. היום היה איזשהו ציוץ של סאיב עריקאת, שאנחנו תכף נראה אותו, שורה של ציוצים, שבהם למעשה הוא מגן על הפלסטינים, אומר, הנהגה הפלסטינית כושלת ויש להחליפה. העם הפלסטיני כפוי טובה, מכיוון שהוא מסרב שמסגד אל-אקצא וירושלים יהיו נתונים לריבונות ישראלית, ומפאת התנגדותו להתנחלויות ולסיפוח, כלומר, למעשה, כתב הגנה משלו. בהקשר הזה אני רוצה עוד לכם כמה תגובות בעולם הערבי לסיפור הזה, הנה. عرفنا لماذا تراجعت القضية الفلسطينية، عرفنا لماذا الإخفاق في حل هذه الأزمة، عرفنا لماذا معاناة الشعب الفلسطيني. هذه المقابلة فقط تنفيذ لأجندة يتبعها من بنجامين آل سعود بإعاز من مين؟ من كوهينو بن زايد. כן, תודה רבה, רועי. הנה, מצטרף אלינו פלג נתנאל. קודם כל, שלום פלג, כיף לי לארח אותך כאן בחיי. פלג, לא מכירים אותו, הוא תמיד מאחורי הקלעים, הוא עורך שלנו מדהים. טוב, הסרט שלך, נכון, שנקרא עד המוות הפועל, תשמע, זה חתיכת סיפור בירושלים. ספר אתה. כן. אתה מלווה אותו הרבה זמן. אני מלווה אותו המון שנים, אני מלווה את הסיפור הזה. בעצם הפועל ירושלים והפועל קטמון התפצלו לשתיים. כבר בשנת 2007. הסיפור היותר גדול מזה שהפועל קטמון הגיע בשנת 2014 בעצם להתמודד עם הפועל ירושלים באותה ליגה, ואז אדם הרע שכבר היה בכל מקרה... אז מילה קטנה, הייתה שם מלחמה בתוך כל הסיפור. מלחמה, והיא הפכה להיות עוד יותר גדולה. כל העיר זזה פה. משפחות, חברים שנקראו, פשוט... כן. אסון. ואתה מלווה את זה, כן? אני מלווה את זה. כל הסיפור משמיע את הקולות של כל הסיפור הזה? נכון? כמה זמן אתה מלווה אותם? אנחנו ליווינו את הסיפור הזה במהלך שנה שלמה כמעט, בשנת 2013-14, גם אחר כך, עד האיחוד ב-2020 בעצם. בוא נראה קטע, בסדר? יאללה, הנה קטע. התחלתי הפועל ירושלים חדשה. אין דבר כזה הפועל ירושלים חדשה. יש, אין דבר כזה הפועל ירושלים חדשה. יש, אין, לא אתה תחליט, כמו שגם אני לא מחליט. אנשים שהיו חברים שלי שנים, והיינו הולכים למשחקים, והיינו מחוברים גם מחוץ לכדורגל, היום אני והם לא מדברים. היה לנו עתיד משותף והוא נפגע. כאילו היינו הכי קרובים שיש, כאילו, זה לא... יש שם את האוהדים האחרים, זה מבאס וזה קשה. יאללה הפועל, אבל לא יודע איזה הפועל. יש לך אחים? הלכת איתם מכות לפעמים? אז הנה אחים הולכים מכות. יאללה, נו. אין זכות קיום! היום האמת יוצאת לאור! קטמון זונה! זה מוזר. כשאתה עומד ונשארים כולם לאותה קבוצה, מעלילים אותה קבוצה, ובעצם יש שתי קבוצות. אני אדום בנשמה! Oh,
מלחמה אמיתית. חדשות השבוע, מחר. תודה פלק, תודה רבה. תודה רבה. הנה אנחנו לקראת סיום עם התמונות הבאות בחיי, שזה כיף לראות. איזה כיף לראות את זה, תראו. 80 יעלים חצו הבוקר את כביש 90, כן? הכביש לים המלח, שבדרך כלל יש בו מכוניות, אבל אתה רואה, זה מה שקורה בסגר. הם יכולים פשוט לנוע בחופשיות. 80 יעלים חצו בבת אחת, זה כמובן קיבלנו מהחברה להגנת הטבע. תמונות מדהימות, ואנחנו שוב ושוב רואים... הם פשוט יורדים לשתות שם מים, ואחר כך חוזרים בלילה למקומות המסתור שלהם כדי לעבור את הלילה. אבל איזו העובדה שהם יכולים לעבור ביום, זה כבר יוצא דופן, זה חלק מה... אתה יודע, הדברים החיוביים בסדר. אוי, כמה יפה לראות את התמונות האלה. ובכל זאת נסיים, אין ברירה, בכל זאת נסיים. צריך לסיים, צריך לסיים. טוב, תודה רבה. המון בריאות, אנחנו כאן מחר ב-5, נכון? כן, ואחרינו מיד ליאת רגב, וב-6:40 העולם היום עם אוהב ורדי. המשך ערב נעים, להתראות.